חדשות הערב. משבר חוק הגיוס, לראשונה הצבא מוכן להוריד את גיל חובת המתגייסים. הרמטכ"לים לשעבר גנץ ואיזנקוט בביקורת חריפה. במקום עם בונה צבא שבונה עם, אנחנו נקבל בו צהל בערבון מוגבל. מכת האלימות בחברה הערבית. גבר הביא את גופת אחותו למדה ואמר שחטתי אותה. אחרי ארבעה נרצחים ביומיים, זאת התוכנית של בן גביר והמפכ"ל למיגור האלימות. בעקבות תחקיר כאן חדשות, אב וביתון נעצרו בחשד לשידול הזנות של פליטות מאוקראינה. האיש החזק בנתב"ג מאשר את הפרסום בכאן חדשות. השביתה במשק הייתה מתואמת עם לשכת נתניהו, מיד הפרטים. תחקיר הספארי, ועדת בדיקה תבחן את התלונות על הטרדה מינית, מיד יפעת גליק עם פרטים חדשים. לבד בברלין. כאן זה השלושה האחים המתוקים האלה, זה ממש המקום הזה. סיפורה של המשפחה שנספתה בשואה והותירה אחריה אוצר נדיר של תמונות וגלויות שתיעדו את חיי היהודים בגרמניה ובגטאות. זה בעצם הגוף הכי גדול של מסמכים שיש על משפחה. It is amazing that they have survived the time. ותעלה המסועה. אביגדור קהלני ושלום אסיאג נבחרו להשים מסועה ביום העצמאות. שלום לכם וערב טוב. הקרב על הפטור מגיוס לחרדים הופך למשבר הנוסף של הממשלה הזאת. לראשונה בצהל מוכנים להוריד את גיל הפטור, והערב שר הביטחון לשעבר בני גנץ תוקף את החוק ואומר צבא העם בסכנה. על הוויכוח הזה שמכיל סוגיות פוליטיות, כלכליות וערכיות, בדיווחו של כתבנו לענייני צבא איתי בלומנטל. מתוח את הגרביים, שלא יהיה לכם קפצ'וצ'ים. בימים הקרובים יובא לאישור הכנסת חוק הגיוס החדש, שמעמיד במבחן את מערכת היחסים המורכבת שבין צה"ל לחברה הישראלית, ובמשך שנים זכה לשם מודל צבא העם. לצבא העם חשיבות אסטרטגית לעמידה במשימה הביטחונית. מדינת ישראל חייבת צבא בכדי להגן על עצמה, והיא חייבת את צבא העם בכדי לקיים את הצבא שהיא צריכה. המפעל הזה ניצב כעת בסכנה. על פי המודל שגובש בצהל ואושר על ידי שר הביטחון יואב גלנט, שכר כלל המשרתים בצהל יעלה מיד ב-25%. חיילים בתפקידים עורפיים ישתחררו בתום 24 חודשים בלבד. חיילים בתפקידי לחימה או בתפקידים ייחודיים ישרתו 32 חודשים, ושכרם יעלה ל-6,000 שקלים בחודש מהשנה השנייה. מודל התגמולים שמציעה הממשלה גם הוא צריך להיות חלק, אך לא כפיצוי, אלא כתמריץ דיפרנציאלי למי שמשרת שירות ארוך ותובעני יותר. אחד הנושאים מעוררי המחלוקת בחוק החדש הוא הורדת גיל הפטור ההיסטורי 26 לתלמידי הישיבות שתורתם אומנותם. החרדים דורשים שגיל הפטור ירד ל-21, השר גלנט מסכים שירד ל-23, שלא יהיו בעלי פטור צעירים יותר ממשרתי חובה. בליכוד אמרו שהמתווה החדש עדיין אינו סופי. מה שנדרש לצהל זה לא מעקף לחוק גיוס, מה שנדרש לצהל זה תוכנית של שירות ישראלי, שירות לכל, שיביא את הצבא למקום טוב יותר במציאות חברתית מורכבת, כך שיהפוך להיות מקצועי יותר, מגוון יותר, מוקיר יותר ומתגמל יותר. קצין בכיר בצהל אמר היום שעמדת הצבא היא שגיל הפטור המסתמן 23 אינו מפר איזון, כאשר במקביל יש הוקרה למשרתים. לקחו שתי סוגיות מאוד משמעותיות שקשורות לחברה החרדית בישראל. אחת זה השאלה של השתלבות בשוק העבודה, והשנייה היא שאלת הגיוס. וקשרו אותם אחת לשנייה, יצרה את האנומליה שבה ראינו פגיעה מאוד משמעותית ביכולת של גברים חרדים להשתלב בשוק העבודה. כל ילד רביעי במערכת החינוך בכיתה א' הוא ילד חרדי. אין ספק שצריך לשאול את עצמנו איך מארגנים מחדש את הפתרונות לאתגרים של הביטחון. כולנו צריכים לשרת את המדינה, וכולנו צריכים גם להצטרף לשוק התעסוקה, ואין שום סיבה לקשור בין אלו לאלו. באוצר תומכים בהורדת גיל הפטור, בטענה שהדבר יעלה את מספר החרדים בשוק העבודה. אך אי אפשר להתעלם מהעובדה שהחוק יוצר שני מעמדות,
אלו שעוצרים ומסכנים את חייהם למען ביטחון המדינה, ואלו שלא. מדינה שקמה על ערך השירות, היום רק 40% מבניה ובנותיה משרתים. ערך שירות החובה פשוט קורס. המתווה החדש מעמיד בסימן שאלה את מודל צבא העם של צה"ל, שהחל לאמץ מאפיינים של צבא מקצועי. עוד בעניין הזה, היום דיון ראשון אצל ראש הממשלה על חוק הגיוס החדש. במהלכו, מיכאל שמש כתבנו הפוליטיקה, חתם מפרסם הצעה של נתניהו פסקת התגברות מיוחדת לחוק הגיוס. נכון מאוד, נתניהו כבר הסתייג בעבר מפסקת ההתגברות הכללית במסגרת הרפורמה המשפטית, פסקת התגברות ב-61, הוא יורד מהרעיון הזה, ובמהלך הדיון היום, הדיון הראשון על חוק הגיוס, אנשי נתניהו מציעים לאשר פסקת התגברות מיוחדת על חוק הגיוס, כזאת שתמנע התערבות משפטית של שופטי בגץ, ותמנע מבגץ למעשה לפסול את חוק הגיוס החדש שהקואליציה הזאת מתכננת לאשר. בסביבת נתניהו מכנים את זה סעיף אי שפיטה שרוצים להכניס לחוק הזה. כפי שציינו, מיכל, דיון ראשון היום אצל נתניהו על חוק הגיוס. משתתפים שם שר האוצר בצלאל סמוטריץ', שר הביטחון גלנט, יושב ראש הקואליציה אופיר כץ, השר דודי אמסלם, והצוותים שלהם, דיון רחב משתתפים. במהלך הדיון הזה מתבררים גם הפערים בין הצדדים בדרך לאותו חוק גיוס חדש, כשהשר יואב גלנט, למעשה במשרד הביטחון, דורשים תוספת של מיליארדים למערכת הביטחון, כחלק מאותו מתווה חדש, אותו מודל שמציע גלנט למערכת הביטחון. חפשים מקור תקציבי, מאיפה להביא את ההטבות למשרתים. נכון, וסמוטריץ' ומשרד האוצר מוכנים בשלב הזה לתת תוספת של מאות מיליונים בלבד למשרתים. מהלך הדיון הזה, מהלך האימות שם, פונה שר האוצר לשר הביטחון, ואומר לו, אתה יודע שהמספרים שאתה דורש כאן הם מספרים שהם לא רלוונטיים. אז כאמור, הדיון הזה על חוק הגיוס רק בראשיתו, כן. צפוי כמובן להימשך גם בהמשך. דיון על כסף, דיון על פוליטיקה ועוד. תודה. מיכאל, ועכשיו אנחנו אליך, רועי שרון, פרשננו לענייני צבא, ואתה עם החורים והשאלות, ויש כמה כאלה סביב מתווה הגיוס. כן, אבל קודם כל שיפוץ אחד מאז ההודעה שהיום בשם גורם צבאי בכיר. היום בצהריים מסר הגורם הצבאי הבכיר שגיל הפטור החדש לא מפר את האיזון, כלומר, בין אלה שמשרתים לאלה שלא משרתים, וצהל מתקן את הנוסח הזה ואומר שגיל הפטור החדש לא מחריף את האיזון, כלומר, לא מחריף את חוסר האיזון. זה טיפה נסיגה מהעמדה של הצהריים בעקבות הביקורת, אני מניח, הביקורת הציבורית. הבעיה או הבעיות בחוק הגיוס המוצע זה קודם כל, אין בו אפילו חובת שירות לאומי לציבור החרדי, ולכן הוא מאגן השתמטות בפועל, השתמטות רשמית, וזה באמת עלול לפגוע במודל צבא העם, ולהפוך בהדרגה את הצבא, את צה"ל, לצבא מקצועי, שבו מתגמלים את אלה שמשרתים ביותר כסף, תמורת ההסכמה שלהם להתגייס לצבא, ובטווח הארוך זה עלול לגרום, עלול לגרור אי גיוס גם בקרב אוכלוסיות נוספות, והסיפור כאן זה סיפור עקרוני, כי בפועל בכל מקרה החרדים לא מתגייסים, אז תשאלי אז מה קרה, מה הדרמה פה? הדרמה שעכשיו חוסר השוויון הזה זוכה להכרה גם ערכית וגם חוקית, ויותר מזה, לא רק מצד המדינה, לא רק מצד הפוליטיקאים והממשלה, אלא גם מצד צה"ל. ויתור על השוויון בנטל, זה מה שזה. כן. תודה רבה. רואי, ובתוך הזרמים החרדיים, מחלוקת סביב החוק החדש וגיל הפטור, עקיבא וייס, כתבנו, אנחנו אליך עם הדרישות ועם היוזמה המפתיעה של בכיר במגזר. כן, אז בואו נתחיל קודם עם יוזמה של הבכיר שעסק בנושא חוק הגיוס, והוא מציע שהפטור שמציעים כרגע במסע ומתן בין הצבא לסמוטריץ', שהפטור הזה ילך רק לחרדים שילכו ללימודים אקדמיים, ללימודים שילכו למקצועות טובות, שיכניסו כסף, לא סתם, הוא אומר, אני לא רוצה שילכו להיות משלוחי פיצה, אני רוצה שהם ילכו לעבודות רציניות, מי שלא, שישאר בישיבה, מי שרוצה באמת שילכו ללימודים האלה, ועכשיו לגבי המחלוקות, לגבי הגיל הפטור, מבחינת אגודת ישראל לחסידים, הם רוצים כמה שיותר נמוך, כי אצל החסידים מתחתנים הכי מוקדם שם מגיל 18-19. מבחינת הליטאים, הם כרגע אומרים, אנחנו נמתין להחלטות בין גנץ, בין סמוטריץ' לצבא, הם, מבחינתם גם 23 זה בסדר, ומבחינת הספרדים שס, הם רוצים כמה שיותר גבוה, הם חוששים מנשירה בישיבות אצלהם, וכרגע כל המפלגות החרדיות בעצם ממתינים להחלטות בעצם שתלויים בין סמוטריץ' לצבא. המשך יבוא. תודה רבה, עקיבא.
עניינים נוספים עכשיו, אחרי הורדת החזית דירוג האשראי של ישראל, שר האוצר סמוטריץ' מתעקש היום שזו לא דרמה גדולה, אבל גורמים כלכליים מזהירים בדאגה מהשלכות המהלך של חברת הדירוג מודי'ס. כתבת התחום הכלכלי דנה ארקצי מדווחת. אחרי שראש הממשלה ושר האוצר הגיבו אתמול ואמרו כי כלכלני מודי'ס לא מבינים את החוסן החברתי של מדינת ישראל, נדרשו היום לסמוטריץ' שעתיים להגיב על כך בעל פה בוועדת הכספים, אחרי שדחקו בו חברי האופוזיציה. צריך לדעת שבסוף בסוף זאת לא דרמה גדולה. ב-2020 גם אז ירדה התחזית מחיובית ליציב, ואחר כך זה עלה ב-2022. במדינת ישראל במשך 30 שנה עלינו בדירוג במאמץ רב. בפעם הראשונה בהיסטוריה של מדינת ישראל יש הורדת תחזית הדירוג כתוצאה מפעילות של הממשלה עצמה. הפעם הקודמת שהתחזית הדירוג ירדה, זה היה בגלל הקורונה. אז זה לא קרה אף פעם במדינת ישראל, ואנחנו צריכים מאוד מאוד לחשוש מההשלכות של מהלך כזה. סמוטריץ' ממשיך בקו שימצא הממשלה, להאשים את חברות הדירוג בכך שאינן מבינות מספיק את השלכות הרפורמה במדינת ישראל. בסך הכל מי שקורא את חוות הדעת רואה את ה... גם את האמון ואת האמונה של האנליסטים של מודי'ס בחוזקתה של הכלכלה הישראלית. לצערי, מודי'ס מזכירים גם את הסרבנות, גם את השביתה במשק, הרבה מאוד אלמנטים חסרי אחריות במחאה שמייצרים את אותה חוסר ודאות, וכן, יש גם התייחסות לרפורמה עצמה. אני, עם כל הכבוד, לא חושב שכלכלנים הם מומחים גדולים למשפט חוקתי. הדוח של מודי'ס מאוד ברור. הוא לא מדבר רק השלכות חברתיות כפי שמנסים למכור לנו בצורה לא נכונה. הוא מדבר על המהות הכלכלית, הוא מדבר על היציבות השלטונית, הוא מדבר על חוסר אמון אפשרי במערכות השלטון הישראלי. ולכן סוכניות הדירוג לא אכפת להם מה אמורים להם, הם יכתבו מה שהם חושבים כי הם רוצים לדאוג לפרנסתם. ואף שבמודי'ס קבעו כי התנהלות הממשלה האגרסיבית היא שהביאה להחלשת המוסדות, סמוטריץ' ממשיך להאשים את המוחים והמפגינים. אני מעלולה להיות פגיעה בכלכלה הזה בגלל כל מיני קמפיינים של שקרים ותבהלות וניציון אפילו מכוון לייצר סנטימנט שלילי בכלכלה כתוצאה מזה. ההתנהלות של הממשלה והמהלכים האגרסיביים של החקיקה הם אלה שבעצם מעריכים את היציבות. והדוח של מודי'ס מתאר את זה מאוד ברור. הוא אומר שיש כרסום בממסד בישראל. יושבת ראש הרשות לניירות ערך סיימה היום את תפקידה והרשתה לעצמה להזהיר את הממשלה. הודעת מודי'ס מהווה לא רק סימן הזרה, אלא גם הזדמנות לחשב מחדש את דרכנו, ולהתייחס בכובד ראש לדאגת המשקיעים שהזינו בעשור האחרון את צמיחת שוק ההון. כשהדירוג עולה, אז כל הפוליטיקאים משווחים את חברת הדירוג. כשהדירוג יורד, אז חברות הדירוג לא מכירות את המטריה. בפורום אנשי העסקים והכלכלנים תיארו את תגובת ראש הממשלה ושר האוצר כמנותקת מהמציאות. כעת נותר לחשוב איך יגיבו שתי סוכנויות הדירוג הנוספות על התגובות הללו ביום שיצטרכו לתת את ההחלטה שלהן. בהמשך לדברים, הורדת תחזית הדירוג מסעירה את המערכת הכלכלית והפוליטית, אבל יעל קייזר כתבתנו לענייני כלכלה, ישיבות מקצועיות אין? נכון מיכל, ממש ככה, החלטה שמסעירה, מעוררת תגובות מכל עבר, מעוררת חששות ממה שצפוי לנו מכאן ולהבא, דיון מקצועי לפי שעה אין, שתי יממות כמעט חלפו מאז אותה החלטה של סוכנות הדירוג מודי'ס, ובינתיים לא ראינו לא את ראש הממשלה, לא את שר האוצר, מכנסים דיון עם הגורמים המקצועיים הכלכליים הבכירים ביותר במדינת ישראל, לא עם אנשי משרד האוצר, לא עם אנשי בנק ישראל, דיון מקצועי בעניין הזה לא נערך, דיברתם קודם הרבה על מה שמתרחש במערכת הצבאית, אפשר לדמות את זה לאירוע ביטחוני חריג, שאחריו הדרגים הפיקודיים הבכירים לא מכונסים כדי לנהל ישיבה מקצועית בעניין הזה. גורמים כלכליים בכירים אומרים לנו, ההתנהלות הזאת של הממשלה היא למעשה המשך של אותו קו שהביא אותנו עד הלום, הובלה וקידום של הרפורמה הזאת, מבלי לשוחח עם הגורמים המקצועיים קודם, מבלי להבין איך אפשר לעשות את זה באופן שימזער את הפגיעה בכלכלה. הם אומרים, נתניהו וסמוטריץ' ממשיכים באותה הדרך. ראש הממשלה ושר האוצר בהודעה שהם פרסמו אמש אמרו שמה שאנחנו רואים אצל מודי זה אלה סיכונים כלכליים שמגודרים שנלקחו בחשבון. הדרג המקצועי לא ממש מסכים, מיכל. ליאל, תודה.
מכאן למכת האלימות בחברה הערבית שהולכת ומקצינה, רצח רודף רצח, נשים וילדים משלמים בחייהם. 4 נרצחים בתוך יומיים בלבד, האחרונה שבהם אזהר אבו רביע, אם לארבעה, בת 26 מהנגב, אחיה שחשוד ברצח, הגיע לתחנת המשטרה כשגופתה ברכבו ואמר, שחטתי את אחותי, כתבנו בדרום איציק זוארץ, על סוף שבוע מדמם. כך סיימה את חייה אזהר אבו רביע, בת ה-26, זרוקה במושב האחורי ברכב הזה של אחיה, כשגרונה משוסף. משפחת אבו רביע הייתה בעבר משפחה סגורה, עכשיו היא משפחה טובה, משפחת אבו רביע משפחה טובה, אני אומר לך. זאת תלמידה הייתה הכיתה הכי טובה בבית הספר, הייתה במגמה מדעית, אתה מבין, אני בהלם, אני חושב. האח מוחמד אבו רביע, מבוגר בשנתיים מאחותו אזהר, מגיע לכאן לתחנת מדע בערד, נכנס ואומר לחובשים, שחטתי את אחותי, בואו תראו אותה ברכב. רצנו החוצה, חברנו לרכב, עם החבירה לרכב הבנו מיד שמדובר בגברת כבת 26, ללא דופק, ללא נשימה, מחוסרת הכרה, עם סימני אלימות על גופה. לאחר מספר בדיקות רפואיות לא נותר לנו אלא לקבוע את מותה. אחרי שהחובשים של מד"א קובעים את מותה של אזהר, אחיה מוחמד צועד כמה מטרים לכאן, לתחנת משטרת ערד הסמוכה, נכנס ומתוודה, רצחתי את אחותי. לחוקרים סיפר מוחמד שרצח את אזהר, אחותו הקטנה, כי חשד שהיא בוגדת בבעלה. לפני כשבועיים היא עזבה את ביתה, בעלה וארבעת הילדים שביישוב כוחלה, לא רחוק מערד, ועברה לבית הוריה בכסייפה. בזמן הזה נעשו ניסיונות לגשר בין בני הזוג עד אתמול, כאשר מוחמד אחיה בא לאסוף אותה בשעות הערב. מוחמד מוביל את אחותו לכאן, שטח פתוח, סמוך ליקב יתיר, ממש קרוב לה, כביש המהיר כאן, כביש 80, הוא רוצח אותה ממש כאן, בתוך השיחים האלה, ואז לוקח את גופתה, מעמיס לרכב, ונוסע לתחנת המשטרה בערד, 10 דקות נסיעה מפה. קראה לבן שלה הבחור מוחמד, על שם אח שלה שרצח אותה, אתה מבין? זה כמו שהיא תקרא לי על השם שלי שאוהבתי, ואנחנו צריכים לרצח אותה. אנחנו אנשים רעים, זאת האמת. הבן שלי בכיתה דלת, אני לא מצליח לחנך אותו. כל אחד יש להם אקדחים, נורים, וזה נשקים. ג'ונגל, ג'ונגל. הנשים הערביות הלבדות נמצאות במעגלי אלימות עם חסרות הגנה. אין להם מקלט. להם מערכת או כיוון שהן יכולות לפנות אליו ולקבל הגנה. הרצח של אזהר הוא הרביעי במגזר הערבי בתוך 48 שעות. לפניה נרצח ילד קטן, מוחמד אבו אוואש, רק בן 11, כאשר ויכוח סתמי ביום שישי הפך לקרב יריות רצחני בבוקר שבת. ראיתי חמולה, ואני יודע שיש סכסוך בין המשפחה שלי ובין את המשפחה שלהם. אחד יצא עם הרובה, פתאום ראה את האחיין שלי הזה שמתחיל להיות ירי מטבח אפס. בא ירה 3 כדורים בילד, ואחרי זה עבר את זה לאוטומט, נכנס בכולם, ורק פגע ב2. אני באתי, לקחתי אותו למד"א, הוא בא, מת לי בידיים בתוך האוטו שלי. זהות החשודים שירו בהם מוחמד הקטן ידועה, אך המשטרה עדיין לא שמה עליהם את ידיה. מעצרו של מוחמד אבו רביע, החשוד ברצח אחותו, הוא ערך היום בשבוע, ואח נוסף שלה נעצר. 43 נרצחו בחברה הערבית בתוך כ-100 ימים. זה קורה כמעט בכל יום, כמעט בכל רגע, ולא עוצר. ובעקבות רצף מעשי הרצח, השר בן גביר ומפכ"ל המשטרה משוחחים הבוקר ומסכמים, כך לפי הודעת בן גביר, שהמשטרה תציג תוכניות למלחמה באלימות בחברה הערבית, אבל משה שטיינמץ, כתבנו לענייני משטרה, במשטרה לא מתכוונים להציג תוכנית חדשה. תסביר את הפער. אכן כך, מיכל, במשטרה מתכוונים להמשיך עם התוכנית שרצה כבר שנה וחצי, שנוסדה בימי הממשלה הקודמת, ואגב הומצאה גם על ידי השר הנוכחי, תוכנית מסלול בטוח, שהיום מתמקדת בעיקר במחוללי הפשיעה במגזר הערבי. מה שמתכוונים לעשות בעצם במשטרה זה לשנות את המיקוד של התוכנית הזאת לסכסוכים המדממים במגזר, סכסוכים שאחראים לרבים מתוך מעשי הרצח השנה ובכלל, אבל בעצם להמשיך עם התוכנית. מבחינת המשטרה, התוכנית הזו מוכיחה את עצמה ואין שום צורך בתוכנית חדשה, אלא פשוט במיקוד של התוכנית הקיימת. נספר גם מיכל שבשעה הזו מכנס המפכ"ל דיון בראשותו
עם גורמי חקירה בנושא הפשיעה וגל הרציחות במגזר הערבי, אחרי שבמהלך הבוקר ראש אגף חקירות ומודיעין מכנס דיונים עם ראשי הימ"רים בהמשך למה שפרסמנו אתמול. כל אחד מציג את סטטוס תיקי הרצח במחוז שלו, ובכירים במשטרה מודים היום, מעבר לנתוני הנרצחים שהולכים ומאמירים, נתוני הפענוח שלנו לא טובים, אנחנו מדברים על מקרי רצח בודדים במגזר הערבי שפוענחו מתחילת השנה, ומה ששוקלים לעשות במשטרה זה לחזק את צוותי החקירה, אלו שנמצאים לקראת פענוח בשלבים מתקדמים של חקירה, בחוקרים נוספים, כדי לנסות ולהביא תוצאות במהרה. גם הנישה חשוב שתהיה. תודה רבה. עכשיו לטרגדיה באשדוד, סיפור קשה מאוד. תושבת העיר גלית דאבוש נמחצה למוות בהידרדרות רכב בחניון. יונתן רווה, כתבנו, אתה מצטרף עם הפרטים, וגלית משאירה אחריה 11 ילדים יתומים. כן, מיכל, הטרגדיה של משפחת דאבוש למעשה מתחילה היום בשעות הצהריים, כאשר כוחות ההצלה נקראים לאחד החניונים בעיר אשדוד, ושם מוצאים למעשה את גלית, אם המשפחה, ללא רוח חיים, כאשר היא בין רכבה שלה לבין אחד הקירות של החניון. פרטי המקרה עדיין בחקירה, אבל אנחנו כן יכולים להגיד שככל הנראה, בלם היד לא היה מופעל, ואחד ההילוכים ברכב היה משולב, מה שגרם, מה שבעצם אפשר לרכב להידרדר ובאמת לפגוע בגלית ולמחוץ אותה למוות. גלית, בת 48 במותה, הותירה אחריה 11 ילדים, כאשר הגדול מביניהם בן 22 והקטן בסך הכל בן 3. הלוויתה התקיימה היום בשעה 6 בבית העלמין בעיר אשדוד, והשיבה מתקיימת כאן מאחוריי בבית המשפחה. תודה רבה, יונתן. באמת סיפור קשה מאוד, עצוב מאוד. תודה. בסיום של ימי השבעה על האם לוסי ושתי הבנות מאיה ורינה שנרצחו בפיגוע בבקעה, בני משפחת די מדברים היום כשהם יושבים יחד לראשונה ומספרים לכתבתנו כרמל דנגור על עומק האובדן והצער שהם עדיין מנסים להקל, וההחלטות הקשות, החוויות המשפחתיות האחרונות רגע לפני שהחיים שלהם התהפכו. הנה הכתבה. בזמן שבני משפחת די יושבים שבעה בביתם שבאפרת, שני המחבלים שרצחו את האם לוסי והבנות מאיה ורינה בפיגוע בבקעה עדיין לא נתפסו. I have no hatred towards the מחבלים, the terrorists. I obviously would like them to be captured and to be treated with the full justice that they deserve, but mostly in order to stop them from doing anything like this ever again. Nothing's going to bring back our beloved Lucy and Maya and Rina. הדבר היחיד שמעניין אותי שיתפסו אותם כדי לשמור על אחרים, אבל גם אם יעשו צדק, שום דבר לא מצדיק את מה שקרה. האב, ליאודי, סיפר היום כי בין המוני המנחמים היו גם מספר פלסטינים מכפרים שכנים. I've had some Palestinian friends of mine from neighboring villages who have left messages in tears. Pashut, we love you. And I said, I love you too. And it's absolutely no way, it's clear, no way that there's any support whatsoever from, I would probably imagine, the majority of decent people and the majority of Palestinians all around the country. ראש הממשלה נתניהו הגיע גם הוא היום לבית המשפחה. אנחנו יודעים שגם לך היה אח שלי. רק על זה רצינו לשמוע. אני חשבתי שהחיים שלי נגמרו, ובטח אתם מרגישים ככה גם. כשהחיים נגמרו, איך אפשר להמשיך לחיות? בני המשפחה מוצאים נחמה מסוימת בכך שאיבריה של לוסי הצילו את חייהם של 5 אנשים והחזירו את הראייה לשניים נוספים. We are delighted that she saved 5 lives, and we're delighted that one of them was also an Arab, because that's how she would have wanted it. She certainly would have she certainly had plenty of love for all people. זה מנחם לדעת שהלב והריאות הכל כאילו פועל, אבל אצל אדם אחר, ושלא הצלחנו להציל את אמא ואת מאיה ולא את רינה, אבל הצלחנו להציל אנשים אחרים. אני עד אחרי הניתוח ועד אחרי התאוששות לא ידעתי של מי התרומה. אחרי זה שיצאתי מהניתוח, אז הבת שלי הראתה לי את הכתבה. כמובן, התרגשות גדולה, הרגשה של אצילות נפש של האבא על תרומה של האישה הקדושה הזאת. נותר לי להגיד להם רק תודה. You have to treat people while they're alive in a way that you'll never regret if they were to disappear, if they were to drop
drop dead tomorrow. I think in our family, Baruch Hashem, we don't have any guilt that there was something we didn't say. We were a family that communicated with everyone in the family. There was nothing that was left unsaid. They knew that we loved them. We knew that they loved us. מידן קלר ברוך בן ה-16 שנפטר בגלל עישון סיגריה אלקטרונית ובא היום למנוחות. אמו ספדה לו בדמעות ואמרה שהיא מקווה שבמותו יציל מידן ילדים נוספים שנחשפים בכל יום לסכנת הסיגריות האלקטרוניות. נוב ראובני כתבנו עם הדיווח. בעצב ובתדהמה נפרדו היום בני משפחת קלר ברוך ממידן בן ה-16 שהושפז בשל כשל ריאתי שנגרם לו מעישון סיגריות אלקטרוניות ומת בערב שבת לאחר שככל הנראה ניתק עצמו ממכונת האקמו שאליה חובר. כמה דקות לפני שהלכת לעולם שהוא כולו טוב התכתבנו. אמרת שאתה שומר עליי, שאתה אוהב אותי. אני לא יכול להכיל את החיסרון הזה. לא יכולה לדמיין את החיים שלי בלעדיך. למה עזבת אותי? הדור של אבא מוקף בכל כך הרבה אנשים שהתפללו, אהבו וברכו אותך. לא רק יהודים מכל הדתות קיוו לטוב, אבל הגיע זמנך ואתה הולך לדרך שלא תשוב ממנה. תהיה חזק, אוהבים אותך. לא מעט סימני שאלה נותרו פתוחים בעקבות הטרגדיה. מידן חובר למכונת האקמו שמחליפה את פעילות הלב והריאות והוא היה בהכרה. במצב כזה נדרשת השגחה צמודה ובלתי פוסקת של איש צוות רפואי. זה צינורות די גדולים שמאפשרים זרימה של דם בכמות גבוהה. ונעשים הבטחות על הבטחות שונות בתפירות ובהדבקות על מנת לצמצם למינימום האפשרי שהצינורות האלה, שהקנולות האלה יזוזו, אבל נורא קשה להגיע מצב של אפס סיכוי שהם יזוזו. ועדת בדיקה שתקים קופת חולים כללית, הבעלים של בית החולים שניידר שם מושפז, תנסה לחקור ולקבוע כיצד בכל זאת נותק הצינור, מה שהביא למותו המיידי של מידן. תנועה לא נכונה יכולה להוביל לזוזה של קנולה, ובמקרה הקיצוני גם לשליפה של קנולה החוצה. ואנחנו, כל מי שמטפל באקמו, זה תמיד הפחד הכי גדול. ובעוד שסימני השאלה ימשיכו להתברר, חשוב לא לשכוח גם את סימני הקריאה שעולים מהטרגדיה, שככל הנראה לא הייתה נגרמת אל מלא השימוש בסיגריות האלקטרוניות שהביא לקריסת הריאות של מידן. ובזכותך הרבה ילדים מבינים עכשיו את הנזק שבעישון. בין שהתכוונת ובין שלא. ביום שהתפרסמה הכתבה הגיעה למיטת חולך. רב שהודה לך על הכתבה. אמר לך שבזכותך הנכד שלו זרק את הסיגריה האלקטרונית. ואמרת לו, כמעט ללא קול, המציל נפש אחת, כאילו הציל עולם ומלואו. אתה יודע כמה עולמות הצלת? בעקבות המקרה של מידן פנו היום 70 איגודי רופאים וארגוני בריאות בדרישה לתוכנית לאומית מקיפה למניעת התחלות עישון בקרב ילדים ובני נוער. לאור קריאתם תתכנס ברביעי הוועדה למאבק בשימוש בסמים ואלכוהול בכנסת לדיון מיוחד בנושא. מכאן לכותרת הזאת, ביקור היסטורי בישראל. גילי כהן, כתבתנו המדינית, את מצטרפת גילי ומספרת שבנו של בכיר לשעבר בהנהגה האיראנית הנחת כאן לביקור סודי, ואת עם הפרטים. כן, מיכל, ערב טוב. בנו של השאה האיראני יגיע בימים הקרובים לביקור בישראל, ביקור שהיה מתחת לרדאר, ואנחנו מפרסמים את פרטיו. מהמידע שברשותנו הוא צפוי להשתתף בטקסי יום הזיכרון לשואה, מועד מעניין לעצם ביקורו ולא נוכחות שלו. לפחות ממה שאנחנו מבינים, הוא גם צפוי להשתתף בכמה טקסים פומביים שקשורים לאירועי יום השואה וגם לבקר ביד ושם. הביקור הזה מוגדר כחשאי, אבל לפחות ממה שאנחנו יודעים, בנו של השאה צפוי להיפגש עם כמה בכירים ישראלים במהלך שהותו הרשמית כאן בישראל. זאת תהיה הפעם הראשונה שהוא יבקר בצורה רשמית בישראל. תזמון מעניין וגם לוז מעניין של בנו של הבכיר האיראני. גילי, תודה רבה.
עוד התקרבות מטרידה בין סעודיה לאיראן ושלוחותיה באזור, והפעם למורדים החות'ים בתימן, וראש תחום העולם הערבי רועי קייס, אנחנו אליך, כשדיפלומט תימני מזהיר בשיחה איתך מציר ההתקרבות הזה, שכמובן משפיע גם עלינו כאן. לחלוטין מיכל, תראי, בימים האחרונים קיימה משלחת סעודית רשמית שיחות נדירות בסנה עם הנהגת החות'ים בניסיון להביא לרגיעה ולסיום המלחמה שסעודיה פתחה נגדם לפני 8 שנים. הצדדים גם ביצעו עסקת חילופי שבויים גדולה בימים האחרונים, וכמו שציין, דיפלומט תימני ששימש בשנים האחרונות כשר בממשלת תימן שנתמכה בידי סעודיה, מזהיר בשיחה איתנו כי ההתקרבות בין הצדדים עלולה לסכן עוד יותר את נתיבי השייט בים האדום על ידי החוסים. העזרה הזאת מיכן מכוונת לאוזניים ישראליות, מאחר וגם ישראל משתמשת בנתיבים האלה בים האדום. בשנים האחרונות החוסים תקפו לא אחת כלי שייט בים האדום בתמיכת איראן. אותו דיפלומט מתימן תוקף את סעודיה ואומר כי היא מגיעה להידברות עם החוסים מעמדת חולשה אחרי שכשלה בלחימה נגדם. הוא הדגיש בשיחה איתי כי אין ביכולתה של סעודיה להגן על נתיבי השייט בים האדום, ולכן היא הולכת לשיח הזה עם החוסים בניסיון להשיג שקט תעשייתי, אלא שזה גם עלול להביא לאפקט הפוך. תודה רבה רועי. 6 ימים אחרי אסון השיטפון בערבה שבו מצאו את מותם האחים מעיין וסער עשור, הערב אנחנו מביאים תיעוד בלעדי מהפגישה בין מפכ"ל המשטרה להורים של השניים. בשיחה הזאת ביניהם מנסה המפכ"ל להסביר מדוע לא היה כאן מחדל משטרתי לטענתו, ולמה האסון הזה היה למרבה הצער בלתי נמנע. משה שטיינמץ, כתבנו לענייני משטרה, מביא את הדברים. לא הייתה התראה שעכשיו הולך להיות שיטפון ברמה הגבוהה ביותר, זה הולך לפי מדרגים, אני לא אכנס פה לפרטים. אבל זה היה מדרג שלישי עוד לפני הקיצוני. אחרי הטענות למחדל משטרתי בשיטפון שהביא בשבוע שעבר למותם של האחים מעיין וסער עשור, הגיע הבוקר מפכ"ל המשטרה לנחם את ההורים. עשו כל מה שאפשר. צערי, הוא לא צלח. זה היה ביום שני שעבר בנחל ציחור בערבה. סער, מעיין ובת זוגתו שי נסעו לארוחת חג באילת ונקלעו לשיטפון. בזמן הזה כבר היו 4 ניידות פרוסות שם בציר, ולזהות בעין. ברגע שאתה מזהה את השיטפון, רק אז אתה סוגר. שי ניצלה והותרה אחרי שעות ארוכות. סער ומעיין לא שרדו. ההורים ניני וכינרת אמרו למפכ"ל כי הם מעריכים את מאמצי המשטרה. תודה גדולה, תודה גדולה, תודה גדולה. אין לנו בכלל מילים להביע את הערכה שלנו אליכם. ועובדה שמצאתם את שי, חברה של מעיין, תודה לאל שעשיתם איתה נס גדול. שזה אור, אור גדול לנו ולמשפחה שלה. יש ניסים. המפכ"ל מינה בשבוע שעבר את מפקד מחוז דרום לתחקר את האירוע. מתחילת השנה היו למעלה מ-22 התראות על שיטפון שלא התממשו. אתה לא יכול למצוא שם את השיטפון. כלומר, השוטרים הולכים, ברגע שאתה רואה את המים, מתחילים את זה. פה זה היה מה שנקרא במכה אחת. בכירים במשטרה אומרים כי התראות על שיטפונות מגיעות 10 פעמים בשנה, ולא ניתן לחסום את הכבישים בכל התראה, כאשר השיטפון בשבוע שעבר היה אירוע טבע יוצא דופן בעוצמתו. מחיר פה למחיר כבד, אבל אותו אירוע ניצו 101 איש, 101 אנשים שנקלעו לאירוע הזה. תחקיר האירוע יוצג למפכ"ל בימים הקרובים, אבל את הצער של ההורים שום דבר כבר לא ישכך. זה הזמן להגיד לכם תודה רבה באמת על המאמצים. אמנם זה לא עזר לנו, אבל כן אנחנו רוצים להגיד לכם תודה רבה ולהעריך את המאמצים שלכם. תודה רבה המפכ"ל. אמירי, תודה רבה נשאר השם. ואנחנו ממשיכים בקרב הגרסאות סביב השביתה הענקית במשק והתאום עם לשכת ראש הממשלה. הבוקר פרסם מיכאל שמש, כתבנו הפוליטי, שיושב ראש ועד רשות שדות התעופה פנחס עידן הודה שהשביתה הזאת הייתה מתואמת כפי שנחשף כאן אצלנו, אלא שזמן קצר אחר כך ועל רקע לחצים מהליכוד, עידן שוב משנה את גרסתו ומיכאל שמש על ההיפתחויות האחרונות בפרשה הזאת. אחרי שורה של החשות וגרסאות מצד לשכת נתניהו ולשכת יושב ראש ההסתדרות, ארנון בר דוד, ואחרי שהוא רמז לכך בכמה הזדמנויות, הבוקר פרסמנו את כתב התגובה הרשמי של האיש החזק בנתב"ג בעניין השביתה שנשלח מטעם פנחס עידן לבית הדין של הליכוד. שנייה, אני מודיע, מהרגע הזה אין המראות. עשו מהרגע הזה את כל המראות. המשיב, פנחס עידן, פעל בהתאם להוראות יושב ראש ההסתדרות הכללית ארנון בר דוד, אשר ציין בפניו כי השביתה הנקודתית והקצרה מתואמת
עם לשכת יושב ראש המפלגה. השביתה הפוליטית, הפראית והבלתי חוקית, שמי שאחראי לה עוד יישא גם בתוצאה הכלכליות. ראש הממשלה, כאילו. ומי שאחראי לקרסת הכלכלה, גם יישא בתוצאה. אני מסכים איתך, זה לא בסדר שראש הממשלה מארגן שביתה במשק. ואם לא די בכך, הנה חסידן ממשיך וטוען בכתב ההגנה שלו, כי הוא נענה לבקשתו של יושב ראש המפלגה, ולא פעל בניגוד לרצונו. אני פונה לראש הממשלה. לסיום, טוען יושב ראש ועד העובדים של רשות שדות התעופה, אם העתירה תתקבל ויוחלט להדיח אותי מהמפלגה, צריך להדיח גם את ראש הממשלה ושר הביטחון שפעלו לעצור את חקיקת הרפורמה בניגוד להחלטת סיעת הליכוד. השביתה הייתה אירוע בריוני דוחה שפגע באלפים, לא עשרות אלפים של אזרחים, וכשזה מגיע ממפלגות השמאל זה דבר אחד, אבל כשזה מגיע ממפלגת הליכוד, מתנועה לאומית ליברלית, הדבר הזה הוא בלתי נסבל. כתב ההגנה הזה נשלח כבר בסוף השבוע לבית הדין של הליכוד, אלא שכמה שעות לאחר פרסומו ביומן הבוקר של כאן רשת ב', פרסם פנחס עידן גרסה חדשה וסותרת לכתב ההגנה ששלח לבית הדין. סברתי בזמנו כי אולי קיים תאום מסוים בין הצדדים, דבר שהתברר לבדיעבד כלא נכון, כך כתב פנחס עידן בגרסתו החדשה. כזכור, בחודש עבר פרסמנו בחדשות הערב כי בנוגע לשביתה הכללית במשק התקיים תאום בין אנשי לשכת נתניהו לאנשי יושב ראש ההסתדרות בר דוד. הצדדים הכישו שוב ושוב את הידיעה, והיום הגיבו בזעם על מכתבו הרשמי של פנחס עידן שאישר את הפרטים והפנה אצבע מאשימה כלפי נתניהו וארנון בר דוד. מיכל, אנחנו חוזרים אליך עם העניין הזה, ואתה מוסיף פרטים על הזיגזוג הזה, על שינוי הגרסה של פנחס עידן? נכון, תראי, פנחס עידן לא טוען בדרך אגב את הטענה שהוא פעל למעשה לבקשת נתניהו. כל כתב ההגנה שלו למעשה נשען על הטענה הבסיסית הזאת שהוא פעל בשירות בנימין נתניהו כשעצר את ההמראות באותו יום בנתב"ג. ומסתבר שההחלטה לשנות ככה את הגרסה ברגע האחרון התקבלה בעקבות לחצים רבים שהופעלו על פנחס עידן. הגרסה הזאת שנשלחה לבית הדין של הליכוד, נשלחה כבר ביום שישי בשעות הצהריים לבית הדין. גרסה רשמית חתומה על ידי עורך דין של פנחס עידן, והיום, רק אחרי הפרסום בכאן רשת ב', ואחרי הסערה, ואחרי הלחץ שהופעל על פנחס עידן, רק אז הוא טרח לפרסם הבהרה שמשנה באופן מוחלט את הגרסה שלו, ולא תואמת את אף אחד מהדברים שהוא אמר קודם לכם. מיכל, תודה. עכשיו לעניין הזה, בלי חמצן ובתנאים של לחץ אדיר, זה אחד ממבחני הכשירות המורכבים והקשים ביותר שעוברים טייסי קרב, מבחן שמדמה תקלה דרמטית בגובה של אלפי רגל, שעלולה גם להביא להתרסקות בתוך שניות. כתבנו לענייני צבא, איתי בלומנטל, הצטרף לטייסים ומביא הצצה מיוחדת. אל החדר הזה שמדמה שהייה בגובה של 25 אלף רגל, נכנסים טייסי הקרב של חיל האוויר לפחות פעם בשנה, כדי להכין את עצמם לחלום הבלעות שיכול להתרחש בשמיים, תקלה במערכת החמצן שעלולה לגרום לאובדן הכרה והתרסקות. אנחנו נחלק אתכם לשתי קבוצות, כדי שבאמת תוכלו לקבל את היחס הכי טוב שיש מהמדריכות. אתם מקבלים חמצן בלחץ מאוד מאוד גבוה. באופן חריג קיבלנו אישור להצטרף לאימון של טייסי קרב במתקן האימונים של חיל האוויר בתל השומר, כדי להרגיש על בשרנו איך הגוף האנושי מגיב על מחסור קיצוני בחמצן, ואיך יוצאים ממצב של ורטיגו, שבו טייסים עלולים לאבד באוויר את חוש ההתמצאות במרחב. גוף האדם לא מותאם לאתגרים שקיימים באוויר, ו... אחד האיומים המרכזיים על טייסים בחיל האוויר זה לאו דווקא האויב, אלא כל אותם אתגרים פיזיולוגיים שהוא עלול לחוות בטיסה, כמו תאוצה, ג'י, כמו נושא של אוריינטציה מרחבית, ורטיגו, חמצן נמוך, היפוקסיה ונושאים אחרים. טייס קשיר רפואית במטוס תקין יכול להתנגש בקרקע, כיוון שהוא לא מבין את מיקומו המרחבי, אם זה בלילה או במזג אוויר בעייתי, ואפילו בתנאי יום בהירים, גם אז זה יכול לקרות. וכאן אנחנו מלמדים אותם את הכל, וגם נותנים להם להתנסות בסיטואציות האלה, הם כולם או רובן סיטואציות שנובעות מתקלה. אנחנו מייצרים את התקלה, נותנים להם להיחשף בתנאים מבוקרים, ובעצם הם לומדים על הגוף שלהם איך זה ירגיש, כדי שהם יוכלו לזהות את זה בטיסה. שלום. אני רק אגיד שזו בדיקה מאוד אגרסיבית, אז אתה צריך לתת את כל הכוח שלך. אוקיי. מוכן? רק... חלק, מעולה, עוד
תמשיך. אבל עוד לפני שנכנסים לאימון שמעמיד את הגוף במצב קיצון על סף עירפון, בחיל האוויר לא לוקחים סיכונים ודורשים ממני בצדק לעבור את הבדיקות הרפואיות שעוברים גם המועמדים לקורס טייס. מלשב שמאותר לטייס מגיע לירפה לבסיס כאן במשך כמה פעמים. הוא מגיע תחילה לפעמיים של מבחנים קוגניטיביים, עובר רעיון עם פסיכולוג. במידה הוא עבר את כל התחנות האלה, הוא מגיע לבדיקות רפואיות בירפה. במידה והוא קשיר רפואית, הוא פותח קורס טייס. תודה רבה. תודה רבה. את הבדיקות הרפואיות סיימת, ועברת אותן בהצלחה יתרה, באופן מפתיע. אנחנו עולים על סרבל טיסה ונכנסים אל חדר הלחץ, תרום, יחד עם טייסי קרב מטייסת האחת שמפעילה מטוסי קרב מסוג F-16. אוקיי. החדר הזה נחשב לאחד הסיוטים הגדולים של טייסי הקרב, שבו הם מתמודדים עם לחץ אטמוספרי נמוך, תקלה במערכת דיחוס האוויר וחוסר קיצוני בחמצן. בעוד זמן קצר יתחיל אימון האפוקסיה כדי לבחון איך אני יכול או לא יכול לתפקד עם חוסר חמצן. תעצור את הנשימה. תעצור. מעולה. משפחה שלך משפיק אותו מעלה מהלך האימון. לפני שהדלתות נסגרות, נתבקשתי לצייר קו בתוך מבוך, משימה שנראית פשוטה למדי, אבל האם מצליח לצלוח את המשימה הזאת שוב עם מחסור קיצוני בחמצן? התא נסגר ואנחנו מתחילים בתרגיל. בעוד זמן קצר נגיע לגובה של 25,000 רגל. מספיק להסתכל על הבלון הזה שמתנפח כדי לדמיין מה קורה לגוף האנושי, מה קורה למערכת העיכול, וגם נוזלי הגוף מושפעים מהלחץ הקיצוני. תראו את הנוזל במבחנה הזאת שעולה כלפי מעלה נגד כוח המשיכה. ועכשיו כשהגענו לגובה מורידים את מסכת החמצן, הגוף רועד, האף מתחיל לדלוף, וגם ציור של קו בתוך מבוך הופך למשימה לא פשוטה. רמת החמצן בדם היא 55%, רק לשם השוואה בשיא המגפה, חולה קורונה עם סיטורציה של 80% הושפזו במצב קשה בבתי החולים. איך אתה מרגיש? הרגשתי סחרחורות, תחילה, עייפות, היה לי ממש זהה, הרגשתי רעידות. זה דבר נורמלי בעצם? כן, אז זה דבר נורמלי, באמת כמו שאפשר לראות, יש המון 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 סימני היפוקסיה, וכל אחד מרגיש סימנים שונים. אז רגע, מה אני צריך לעשות? מה הטיפול? אז אתה צריך לזכור את הסימנים האלו, במידה ומופיעים בזמן טיסה, אתה צריך להנמיך מתחת לגובה של 10,000 רגל, גובה פיזיולוגי שבו יש מספיק חמצן באופן טבעי לגוף, מעבר לזה להעביר ל-100% חמצן ולשאוף לנחיתה כמה שיותר בהקדם. מתקשרים אלינו טייסים שחוו איזשהו אירוע, אומרים לנו, בזכות התא רום שאנחנו נמצאים בו כעת, החיים שלי ניצלו. ידעתי לזהות את זה באוויר, אחרת לא היה לי שום כלי שאני אוכל לזהות באמצעותו, וחיי ניצלו. בעיה נוספת שעלולה לקרות לטייסי הקרב היא איבוד התמצאות במרחב, ורטיגו. כאן בסימולטור הזה לומדים מה לעשות ואיך למנוע בלבול בין שמיים לארץ עד לכדי התרסקות. תופעת הוורטיגו, ההתמצאות המרחבית השגויה, לצערי גם קטלנית בחיל האוויר הישראלי. וכאן הראשונה אנחנו מאמנים את הטייסים לזהות את המצבים האלה מוקדם. טוב, אז זה המאמן בעצם. זה המאמן. אתה טס על F-16, הסנארו כרגע עולה, אתה לא נדרש לעשות שום דבר בסנארו הזה, אתה רק צריך להרגיש את המטוס בעצם. אתה מרגיש שאתה מסתובב איתי? מרגיש מסתובב, כן. עכשיו תיישר את המטוס ותחשוב מה שנדמה לך כי ישר. אוקיי, עכשיו אני לא מצליח להבין איך אני נמצא. לדעתי אני עכשיו מוזן יחסית. הרגשתי שאיבדתי איזון. יש בעצם כל מיני אשליות שיכולות לקרות בזמן טיסה, ואם אנחנו לא נתרגל ונלמד איך צריך לפעול כשחווים את האשליות או להימנע מהאשליות ולטפל בהן, בעצם יכול להיות מצבים
מאוד בעייתיים, ורוב התאונות בחיל בעצם קורות מאותו אירוע של התמצאות מרחבית שגויה. לפעמים הטייס לא מבין שהוא במצב בעייתי, וזה מצב מאוד מסוכן. אם הוא מבין, אז יש כמה אמצעים, הם מאוד פשוטים. תסתכל במכשירי הטיסה שלך, סביר שהם לא טועים. סביר שהבעיה היא פיזיולוגית אצלך. אוקיי, מוציאים אותך. יאללה. מספיק לך להיום. תשמע, מפה זה לישון. לא התרסקתי. לא, לא התרסקת. שמרת על גובה לפחות. לא על כיוון, אבל על גובה כן. אלו חלק ממבחני הכשירות שטייסי חיל האוויר נדרשים לעבור אחת לתקופה, כך שאפשר להבין את החשש שלהם להיכנס בשערי יחידת הרפואה של חיל האוויר. שבוע וחצי לטקס יום העצמאות הממלכתי בהר הרצל, ואחרי לא מעט עיכובים, השרה רגב מכריזה הערב על מדליקי המשואות, בהם השחקן והסטנדאפיסט שלום אסייג ותת אלוף במילואים והשר לשעבר אביגדור קהלני, זוכי תורי הגבורה והמופת הלחימה במלחמות ששת הימים, שבה גם נפצע קשה ומלחמת יום הכיפורים. אליהם מצטרפים סיוון יערי, מנכ"לית עמותה שמספקת אנרגיה סולארית וציוד לחקלאות באפריקה, ורד בן סעדון, בת להורים גרים מהולנד ובעלת יקב עטור פרסים בשומרון, מאמן הכדורסל דיוויד בלט, נינה אבידר, בת ה-90, מייסדת ושותפה בקרן שפועלת לצמצום פערים וקידום שוויון הזדמנויות, הפרופסור אבי ריבקינד, מחלוצי רפואת הטראומה בישראל, מפקד יחידת דובדבן, סגן אלוף דלת, רעות עמיחי, בת ה-17, מתנדבת בארגון השומר החדש, ויהודית נגוסה, מייסדת המכינה הקדם צבאית, הזדמנות לשנות, ברכות לכולם. ואנחנו הערב איתך, תת-אלוף במילואים אביגדור קהלני, שלום, ערב טוב, וגם הרבה ברכות וכבוד מכאן מאיתנו. שלום מיכל, ערב טוב. גיבור ישראל, כאמור, שפועל למען החברה והמדינה גם הרבה אחרי שנות שירותך. קודם כל, איפה אתה נמצא כשהשרה רגב על הקו? הייתי, קראתי מיילים כאן בבית, עבדתי, הייתי מופתע לגמרי, פיראתי את השם שלה מופיע, וחשבתי שרוצים לשלוח אותי איזו משימה לאומית, אז שלחו אותי, כן. זה סוג של משימה לאומית, לא? אז כשכולם ישבנו וחיכינו כאן גם להודעה, לא היה לך שום איתות שזה מגיע, אתה אומר. לא ידעתי שאני מועמד בכלל, לא יודע מי הגיש אותי, אני עד עכשיו בתעלומה. מישהו היה צריך להגיש, כמובן, זה לא בא פתאום. והיא התקשרה ומסרה לי, היא הקריאה לי את התוצאות של החלטת הוועדה, שהיא די מחמיא. ואמרתי לה שאני קודם כל שמח, אני מאוד ממלכתי בגישתי בכלל, למרות התקופה, ואני מנסה לשמור על ממלכתיות, ואני מרגיש שאני פשוט נציג של עם, באמת, אני לא אומר את זה כקלישה, נציג של עם, נולדתי כאן במדינה הזו, נציג של לוחמים, נציג של נכי צה"ל, נציג של משפחות שכולות, יהיו נאמת, בכל כיוון אפשרי, ואני חושב שכשאני אדליק את המשואה, אני אקדיש את לעם ישראל שאני כל כך אוהב. כן, טוב, יש לך כמה ימים עוד לחשוב על הטקסט שם, כשאתה עמוד מול הלפיד, מול האש. תראה, אמרת שאתה רוצה לשמור על הממלכתיות, ובכל זאת, כשאתה תעמוד שם, אתה מייצג כאמור, כפי שאמרת, את המשפחות השכולות, את פצועי צה"ל. כמה כואבת לך הסערה האחרונה סביב הכניסה של פוליטיקאים לטקסי זיכרון, הבקשה של המשפחות השכולות? כואב לי מאוד, אני רוצה לומר לך, אני כבן משפחה שכולה, ואיבדתי הרבה מאוד מהלוחמים שלי, חברים שלי, מפקדים שלי, וזה נורא כואב. אנחנו, מאז שאני ילד, אני זוכר שפעם נתנו לי להניח זר בקבר, בבית הקברות, ואני עמדתי בבתי קברות ונתתי נאומים כשהייתי שר בממשלה וחבר כנסת. זה יום ממלכתי, זה יום מאחד, זה יום שנשמעים בו השירים הכי יפים במדינת ישראל ברדיו, זה יום של התרגשות של כולם, ומשפחות שכולות זה יום קשה, זה יום כואב מאוד, והן חוששות מן היום הזה להגיע. אנחנו, המשפחה שלי מתפצלת, אני הולך לקבר של אחי עמנואל בנס ציונה, ואשתי הולכת לקבר של שני אחיה שנפלו במלחמות ישראל בהר הרצל, שמעון ואילן. ואנחנו, ואני הולך כמובן לקברים של חברים שלי. כן. זה יום בהקשר, מאחד. אז זה כלומר שצריך לשמור, הכל, הכל צריך לשמור את צהל מחוץ לזה. אז ממש בקצרה, אם אתה יכול להתייחסותך בכלל, לתקופה האחרונה, כשצהל עומד במרכז של הרבה מאוד מחלוקות פוליטיות, ערכיות,
שלא ידענו כמותן, וכשהמילה סרבנות נכנסת כל הזמן לשיח, מה אתה חושב על זה? אני יצאתי בתקשורת כמה פעמים בנושא של סרבנות. אני לא מוכן, אני לא הבאתי שמאלה ימינה, אני ממלכתי בנושא הזה, ואני לפי דעתי הנשיא צריך לתת את הפתרון ולסגור את כולם בחדר אחד עד שיהיה פתרון. אבל לגבי סרבנות אני לא מוכן לקבל אותה. אני לחמתי במדינה גם כן, מלחמת יום הכיפורים היו המון דעות שליליות על הממשלה דאז. הבאתי, שמרתי למדינה, יחד עם איתי עוד עשרות אלפים והרבה מתו במלחמה זו. אני מבקש מדור שנולד אחרי שאני לחמתי כבר על קיומה של המדינה, תשמרו עליי עכשיו, זו התורנות שלכם. התורנות שלכם, תשמרו עליי. אתם לא רשאים לסרב, אתם יכולים להביע דעה, תפגינו, תצעקו, הכל בסדר. עד סירוב. סירוב זה אשמת דתה של מדינת ישראל. רק נדייק, סירוב לא היה. כלומר, בתוך השיח עדיין לא הייתה אי התייצבות, אף אחד לא סרב פקודה עדיין. לא, אני בקיא, אני עוקב ועיניים פקוחות, לא היה התייצבות וכולם באמת, אבל איימו בסירוב. ואני יצאתי בקריאה, אל תעשו לי את זה, כתוב, אל תשליחני לעת זקנה. ואני עכשיו כבר בגיל הזה שיכול לבקש מהם, אל תשליחוני לעת זקנה. אביגדור קהלני, תודה רבה שדיברת איתנו, הרבה כבוד. ברכות שוב. תודה, מיכל. תודה נאפשר לך להמשיך לשמוח. תודה רבה. תודה רבה. ועכשיו לעניין הזה, 4 חודשים אחרי שחשפנו כאן בתחקיר בחדשות הערב את הסרסור בפליטות מאוקראינה, הבוקר נעצרו אב וביתו בחשד לשידול הזנות של נשים שנפלטו מהמלחמה שם. בתחקיר שהבאנו כאן תועדה הקלות הזאת שבה סרסורים מישראל מביאים אותן לארץ. נטלי מתוקו על המעצר שבעקבות התחקיר. השיחה הזאת הפכה לראיה המרכזית נגד אלי מאסטר. הסיפור הוא פוקזה. הסיפור הוא מנה חרושה. נדה, את האדבוקט הוא $1,500 פלטית. נו, אתה מושש לפלטית זה מנה? Я пытаюсь понять, если это того стоит. מאסטר נעצר היום יחד עם ביתו בחשד כי ניסו להביא לארץ פליטות מאוקראינה למטרות זנות. А сколько в тебе девчат? А сейчас у меня 3 моих. И моя дочь помогает мне, у меня дочь 20 лет, мне помогает. Она с украинками. Вот моя дочь работает с украинцами. Ну, в Израиле клиенты хорошие, девочки довольны. Здесь хорошие люди, добрые. Расскажи мне. Позитивные. בתיעוד שהביאו כתבנו נופר משה פרדו ודוב גלהר, נראה אלי בפנים גלויות מדריך את תחקירנית כאן חדשות, כיצד להיכנס לישראל בלי לעורר את חשדם של אנשי ביקורת הגבולות. נוכל תצא פתגטובית, כך פרייצי דפרוס, потому что всех в порту в Израиле всех допрашивают. Тебе нужно почистить телефон. Телефон проверяют, берут телефон, копаются в телефоне. А что они там шукают? Что они хотят найти в телефоне? בעקבות התחקיר והחומר שהועבר למשטרה, נפתחה חקירה והיום העריך בית המשפט השלום בראשון לציון את מעצרו ב8 ימים. הלקוח משתף פעולה, מוסר את הגרסה שלו, אני מניח שבימים הקרובים הגרסה שלו תתאמת כנכונה ואני תקווה שהיחידה החוקרת תשחרר אותו לביתו. מדובר בבחור יליד 1981, ללא כל עבר פלילי, זה לא מישהו שהוא עבריין או שמתעסק בתחומים שמיוחסים לו. מהדיון בבית המשפט עולה כי ישנן עדויות של מספר נשים שהביאו אלי וביתו לארץ. הם יצרו עמן קשר באמצעות רשת טלגרם. מחר תובע גם ביתו של מאסטר להארכת מעצרה. בעקבות התחקיר על הטרדות מיניות בספארי ברמת גן ששידרנו כאן בחדשות שישי במהלך סוף השבוע, מגיעות עדויות חדשות שגם שופכות אור על ההטרדות בספארי שהיו לאורך שנים. ועכשיו יפעת גליק, את חושפת שעוד עובדת מתלוננת באופן רשמי. כן, מיכל, אז במהלך סוף השבוע מגיעות אלינו עוד ועוד עדויות שיש בהם כדי לשפוך אור על הדפוס הזה של ההטרדות המיניות שהיו נהוגות בספארי לאורך שנים. אבל הבוקר מגיעה אחת העובדות לספארי ומתלוננת שם על עובד נוסף שהטריד אותה מינית לטענתה באופן פיזי על הרף הגבוה. כמו שאנחנו מבררים, וכאשר מבררים על אותו עובד ומתחילה הבדיקה, מתברר שהעובד הזה כבר הוזהר בעבר, וכבר עבר ועדת משמעת בעבר. זה הסתיים באיזושהי אזהרה
הוא שב לעבודתו. זה בעניין הזה. בספארי שווים ואומרים ומעודדים את הנשים, את העובדות, לבוא ולדבר ולספר ולקבל סיוע מקצועי ככל שידרש, סיוע נפשי, מה שנזדקקו לו. ובמקביל, ראש עיריית רמת גן מודיע שבעקבות התחקיר שלנו על ההטרדות המיניות בספארי, הוא יפתח בוועדת בדיקה בראשות שופט בדימוס. והווטרינר הראשי ורעייתו, שהייתה גם דוברת הספארי, צריך לומר, הם אומרים בתגובה על העניין הזה שהם מברכים על הקמת ועדת הבדיקה הזאת. אנחנו כמובן נמשיך ונעקוב אחרי הסיפור הזה. תודה רבה, יפת. תודה, מיכל. לקראת ההילולה ההמונית במירון בצל האסון הכבד לפני שנתיים, הרשויות במרוץ נגד הזמן, היום הציגו השר הממונה והפרויקטור את מתווה ההילולה, בתקווה שהפעם הוא גם ישמר. רובי אמרשלג על המאמצים לאפשר את החגיגה ולמנוע אסון נוסף. שנתיים אחרי האסון שבו נספו במירון 45 מתפללים, מארגני ההילולה מתפללים לטוב ומנסים להשלים פערים וליקויי בטיחות. המשטרה מגדירה את היום הזה ואת המבצע הזה כמבצע הגדול ביותר של הציבור היהודי ברחבי העולם. אני יכול לומר לכם ביושר, שאף יום אחד לא בוזבז מאז שקיבלנו את המינוי. ניצלנו כל יום, כל שעה, כל רגע פנוי, כדי לבנות וגם לקיים את מתווה ההילולה. היום הוצג המתווה להילולה שתתקיים בשמונה במאי. כל השטחים שבעבר היו משוייכים להדלקות או לכל הדברים האלה, הורדנו. כל ההר, כל המתחם הזה מונגש לציבור. השנה יוצאו כל מתחמי ההדלקות, הריקודים והחלקה אל מחוץ למושב מירון. מעבר לכביש הוכשרו 110 דונם לטובת ההילולה וכדי למנוע צפיפות. כל האוכל שהיה בעבר בער, כל המתחם הזה, אין חלוקת אוכל. כל מתחמי הכנסת אורחים התבצעו בחלק הזה של הער. בשנה שעברה קרס מתווה ההילולה. המונים התעמתו עם הסדרנים והמשטרה ומחו על הניסיון לעשות סדר באתר. אחת הסיבות שבגללה נכשלה ההילולה בשנה שעברה זה בגלל אימותים שהתפתחו ממש כאן למטה בין מתפללים לבין סדרנים וכוחות משטרה. השנה המתפללים לא יפגשו כאן שוטרים פנים אל פנים וכל הסדרנים והסדרניות יהיו מתוך המגזר החרדי. אני לא יכול להגיד לך בוודאות שזה יצליח. אומר בפירוש, אנחנו מנסים משהו שעוד לא ניסו אותו. אנחנו רוצים להראות לעם ישראל שאנחנו יודעים לנהל את עצמנו. אנחנו לא צריכים בשביל זה, המשטרה יכולה להישאר במעטפת. מכסת החוגגים בהילולה תהיה 200,000 איש, ובכל רגע נתון יהיו שם 52,000 חוגגים, כשבכל שעה יעזבו 8,000 איש ו-8,000 אחרים ייכנסו. כל זה קורה כשברקע עדיין נשמעות עדויות ועדת החקירה לאירועי מירון. אתה ידעת שבסוף הסיכון הוא, אז יהיה הילולה. חלקים במתווה הזה כפופים להמלצות המחייבות של ועדת החקירה, השתדלנו לפעול במסגרת הזו לשמר את המסורת תוך שמירה קפדנית ומלאה על הבטיחות. בתחילת החודש הבא נדע האם הסדר החדש אכן עבד או האם כל התערבות במקום הקדוש נועדה לכישלון. מחסור חמור בתרופה נגד הפרעות קשב וריכוז לילדים שבגללה תלמידים בכל רחבי הארץ לא חזרו לבית הספר מאז חופשת הפסח. וקטי דור, ראש תחום הבריאות, את מפרסמת הערב, קטי, על המחסור הזה בבתי המרקחת והנזק שהוא גורר. כן, שלום מיכל. לכן מדובר בתרופה ששמה ויוונס. זו תרופה לטיפול בהפרעות קשב וריכוז בילדים. ואכן, כפי שאמרת, יש מחסור גדול מאוד בחודשיים האחרונים בארץ, גם בעולם. אבל בשבועות, הימים האחרונים, אי אפשר למצוא את התרופה הזאת בבתי המרקחת בארץ. הורים פונים אלינו ואומרים לנו שמחפשים בכל הארץ את התרופה, לא מוצאים אותה, ולכן לא שולחים את הילדים לבית ספר, כי זה מוציא אותם, אי קבלת התרופה מוציאה אותם מאיזון ומשבשת להם את החיים, ואין טעם לשלוח אותם למסגרות במצב כזה. כמו שאומר לנו דוד פפו, יושב ראש הסתדרות בתי המרקחת הפרטיים, אין בבתי המרקחת את התרופה הזאת וגם אין לה תחליף. גם בקופות החולים, בארבע קופות החולים, מדווחים לנו שיש מחסור גדול בתרופה הזאת. הם מנסים לייבא תרופה שדומה לה, עם מרכיב דומה, שמגיע בצורת גומי לעיסה לילדים. זה יגיע בימים הקרובים, בתקווה שיגיע בימים הקרובים, לבתי המרקחת של קופות החולים בלבד. בארגון הרוקחים קוראים למשרד הבריאות לנהל את כל נושא המחסור בתרופות, ובתגובה אומרים לנו במשרד הבריאות,
ניהול ורכש התרופות נמצא באחריות הארגונים הרפואיים והחברות המשווקות. התערבות המדינה נעשית במקרים בהם השוק לא מסדיר את עצמו ויש חשש לסכנה לבריאות המטופלים. על פי הודעת חברת מדיסון, הספקת התכשיר צפויה להתחדש בעוד כשבועיים. ניתן לפנות לרופאה המטפלת להתאמת חלופה. שבועיים זה לא מעט זמן, מיכל, עבור ילדים. כן. סיפור. תודה רבה, קטי. תודה. הפרמדיק ירון שיף היה בדרכו לזירת הפיגוע בטיילת בתל אביב בשבת שעברה, כשרוכב אופנוע התנגש בו, פצע אותו קשה מאוד ונמלט. במקום לסייע לפצועי הפיגוע, ירון מצא את עצמו נאבק על חייו שלו, ובראיון לכתבתנו סיוון סיסאי, הוא מספר היום על השיקום ועל השליחות שלו כפרמדיק. אני יושב עם אשתי בבית, קבל קריאה מייחוד הצלה, שיש אירוע פחה כנראה בתל אביב. תוך כמה שניות במעלית, יורד לאוטו ומגיע במהירות האפשרית למקום האירוע, עוצר את האוטו במקום בטוח, לובש וסט קרמי חסין ירי, ומתחיל לנוע לכיוון הפצועים. שלוש מכוניות עצרו לרוחב הכביש כדי לאפשר לי לעבור. בין המכונית השנייה לשלישית הגיח אופנוע בנסיעה פרועה ופגע בי. ירון שיף, פרמדיק בייחוד הצלה, רגיל להיות בצד המטפל. בשישי שעבר התהפכו היוצרות. הראש שלי רק לטפל בפצועים, אני מיד מתרומם, מרגיש כאבים, עושה צעד וחצי ומבין שאני לא יכול להמשיך כי יש לי חבלה חמורה. האופנוע, ברגע שהוא ראה אותי מתחיל להתרומם, מנופף לי וממשיך לנסוע. בשארית כוחותיו, ירון מצליח לשוחח עם המשטרה ולהזיק אמבולנס. יכול לתלה מוטי? מוטי. כן. ירון, תשמע, אני נפצעתי בדרך. פגע בי איזה אופנוע וברח בדרך לאירוע. הבן שלי בסוף הדרך הגיש תלונה, כפי שהורו לו במשטרה, עם המסמכים הזמניים מתל השומר, דרך האינטרנט, ביום שלישי. ואנחנו מחכים לשמוע מהמשטרה כיצד היא מטפלת בזה ואיך זה מתקדם. התקווה שלי שימצאו את הבן אדם הזה, את שני הרוכבים שהיו על האופנוע, בעיקר על מנת שהם לא יעשו דבר כזה בהמשך. אם לא הייתי עם הציוד מיגון של איחוד הצלה, זה יכול להיגמר הרבה יותר גרוע. הניתוחים עברו בהצלחה רבה, יש לו תהליך ארוך של שיקום, אבל אנחנו מקווים ומאחלים לו רפואה שלמה. העובדה שאדון שיף נפצע בזמן שהוא יצא לעזור ולרצות עוד להציל חיים, מן הסתם מחזק את הרצון לעזור לו. כעת מצפה לירון שיקום ארוך עד שישוב ללכת. מה שמפיח בו תקווה היא המחשבה על חזרה מהירה לתפקיד מציל החיים שלקח על עצמו כשליחות. הכיף לבוא, להציל אנשים, לשפר את מצבם, זה ביום יום, ובמקביל גם בכל הפיגועים. אני רואה את ההודעות שאני מקבל במסגרת כל התפקיד שלי בארגון, וכן, האצבעות רוצות לחזור לשטח, להיות בכל האירועים שאני ביום יום נמצא. ממשטרת ישראל נמסר בתגובה. המשטרה פתחה בחקירת נסיבות האירוע ומבצעת את כלל פעולות החקירה הנדרשות למיצוי הדין עם הפוגע. שליש מיהודי ברלין נרצחו בידי הנאצים. הם היו הראשונים לחזות בעליית הנאצים לשלטון ומהאחרונים שנשלחו למחנות המוות. לקראת יום השואה יצא שליחנו לאירופה דוב גילהר בעקבות משפחה יהודית ברלינאית אחת שהשאירה אחריה אוצר תמונות וגלויות עצום, ופגש את האומנית שגילתה שהיא נצר כמעט יחיד למשפחה הזאת ופועלת כל הזמן לשמר את הזיכרון שלה. סוף פברואר בברלין, מרובות האנדרטאות בבירת גרמניה לזכר יהודי העיר והמדינה והיבשת, אבל זו שבפתח בית הקברות היהודי שנמחק ברחוב גרוסה המבורגר, מוקדשת ליהודי המקום, מהראשונים שספגו את להבות הצורר, מהאחרונים שהמשיכו להישלח לכבשנים. אי אפשר לספר על כל 55,696 יהודי ברלין שנספו בשואה, שליש מהקהילה, אבל אולי אפשר להתמקד במשפחה אופיינית אחת. משפחת חוצן, שלמרבה המזל אהבה להחצין, לצלם ולהצטלם. אבא, אימא וארבעה בנים. האימא נקראת אלזה, ואבא קוראים ג'וזף. הבן הבכור נקרא אפי, אחר כך הוגו קורט, כולם קראו לו בובי, אחריו אריך ואולי.
משפחת חוצן חיה במערב העיר, בשכונת וילמרסדורף, מעמד ביניים לג'וזף חנות טקסטיל, בשעות הפנאי עוסקים בספורט, הרבה ספורט, נטמעים בתוך החברה הברלינאית. אלזה היא בכלל במקור נוצריה. כשהם הכירו, שתי המשפחות התנגדו מאוד לנישואים שלהם, אבל בכוח ההתמדה של אלזה, בזכות זה שהיא התגיירה, בסוף המשפחות התרצו והם התחתנו. בעדות שיש לנו מאפי, אנחנו קוראים שהוא מתאר שהם חגגו בעצם את החגים הגדולים גם של הנוצרים וגם של היהודים. Hello everyone, I'm ענבר חוצן. די מפתיע, אבל רק לפני 7 שנים גילתה האומנית הישראלית ענבר חוצן את הקשר שלה לענף הברלינאי הטרגי של משפחתה. ג'וזף חוצן and his wife אלזה and I am here. מהרגע שגילתה נשאבה, לא הניחה, החלה בבולמוס יצירה אדיר שאולי מנסה לחפות על השנים העבודות שבהן לא ידע. Please come over here. כאן בתערוכה שלמה בברלין שמציגה את יצירותיה על קורות המשפחה. Now you see it, right? Liebe Mutti. Liebe Mutti. It comes from all the postcards that were sent from Theresienstadt to her. התמונות, מי היה שם חובב צילום ומאיפה עצר התמונות הזה? קודם כל, ההגדרה הזאת, אוצר תמונות, זה הגדרה נהדרת, כי זה פשוט אוצר עבורי כאמנית, אבל מסתבר שהאוסף שיש לנו של כל המסמכים, התמונות והגלויות שיש לנו של המשפחה, זה בעצם הגוף הכי גדול של מסמכים שיש של משפחה, והם פשוט כולם חובבי צילום. פשוט ככה. מי אלה? זה השלושה האחים המתוקים האלה, זה בובי, זה בטח אריך ואולי, והם עומדים פה עם האופניים האלה, שגם אותם ציירתי, ואני חושבת שזה בצד הימני, העמוד הימני, כן, זה ממש המקום הזה. רוב הצילומים שאנחנו מכירים הם כאלה של פוזה, שהולכים נגיד לסטודיו של הצלם, ועומדים באיזה פוזה, ואצלם זה תמונות מחיי היום-יום. הנה אמא ואבא משחקים, הנה אנחנו ליד האופניים שלנו, ואנחנו בספורט, שזה הרבה מאוד תמונות. 30 בינואר 33, עליית הנאצים לשלטון מכניסה את כל יהדות גרמניה להלם, גם את משפחת חוצן. משנת 33, האבא מאבד את מקום העבודה שלו. לבנים אסור יותר ללכת למועדון הספורט שלהם. הבן הצעיר צריך להפסיק את הלימודים שלו בבית הספר. ובן אחר שרוצה להמשיך בלימודים גבוהים לא יכול לעשות את זה. כל הגזרות בעצם שנוחתות, נוחתות גם על המשפחה, עד לעבודות כפייה, שכל אחד מארבעת הבנים והאבא עובדים. 33 לא מצלצלת בפעמוני ההזעקה שלהם. הם לא אורזים וברוכים. הם נטועים מאוד חזק כאן. הם גם משפחה נורא מלוכדת. ולא, והם לא עוזבים. ענבר, לאן הגענו? הכתובת כאן זה יוהנסברגר 3. וזה הבית שבו גרה המשפחה, משפחת חוצן. הבית שרד, הבית לא השתנה, זה אותו בניין. רואים בתמונות, זה פשוט אותו בניין. אותו בית בדיוק, רואים את החלון, רואים את המרפסת. זה ממש כאן, זאת המרפסת הזאת. הם יושבים כאן. יש כאן בתמונה את האימא ואבא, אלזה וג'וזף, ושלושת הבנים, זה בובי וזה אריך ואולי. הם למשל חווים את ליל הבדולח, הם חווים את זה שזורקים להם על הבית אבנים, והם רצים החוצה לראות מי עשה את זה. אפי כותב בזיכרונות שלו. אלו היו השכנים שלנו. גרנו לידם כל החיים, הם הכירו אותנו, היינו חלק מהם. היו יחסי שכנות טובים, ואז חלק מהשכנים מפסיקים להגיד להם שלום, מפסיקים להתייחס אליהם, וככה הדברים הולכים ומדרדרים. תחילת מלחמת העולם מבשרת הרעה נוספת במצב יהודי ברלין, כמו גם בגרמניה כולה, גם של החוצנים. האבא מאבד את מקום העבודה שלו. התנאים הפיזיים מסביב נהיים מאוד קשים. יש שעות מסוימות רק שבהם אפשר ללכת לקנות אוכל. ובעצם האמא, אלזה, היא זאת שעושה את זה, כי היא זאת שאינה נושאת לה את צהוב. אנחנו יודעים מעדות שלה שהיא נותנת, שהוגו קוד, בובי, הבן שלה השני, הוא נעצר 6 פעמים על ידי הגסטאפו. והיא הולכת ו5 פעמים מצליחה להציל אותו.
אחת הפעמים הדרמטיות שבה מצליחה אלזה חוצן לשחרר שניים מבניה מתרחשת פה בפברואר 43. צעדה הזו של יהודי ברלין היום באה לשחזר את הפגנת נשות רוזנשטראסה במלאת לה 80 שנה. הנאצים אספו בעצם יהודים למחצה שעובדים במפעלים, והם עוצרים אותם במרכז ברלין, בבניין מסוים, וככה בעצם נאספות הנשים, רובם אריות, והן מוחות בעצם על המעצר הזה. זאת הפגנה שקטה, אבל יום אחרי יום הולכות ונאספות עוד נשים. Die Situation war extrem angespannt, das ist klar. Doch die Frauen ließen sich vor der SS und der Gestapo nicht einschüchtern. Das hatte es noch nicht nie gegeben. Das hatte sich noch niemand vorher getraut. והן מצליחות. הן משחררים את מי שהיה עצור. רק בשביל חודשיים אחר כך לגרש אותם סופית. במקום הקודר הזה, על האגם הפסטורלי הזה, לא רק חרצו את גורל העם היהודי להשמדה וגם את זה של יהודי ברלין, אלא פה גם מאוחסן אוצר בלום ששמרה אלזה חוצן כל השנים. אחרי ההפגנה היא ברוזנשטראסה, ג'וזף בעלה של אלזה מת מתשישות בגלל עבודות הכפייה, ושלושה מתוך ארבעת בניה מגורשים בטרנספורטים שיוצאים מברלין למזרח. ראשון גורש אריך עם אשתו אילזה, הם מגורשים לריגה, וזמן קצר אחרי שהם מגורשים הם מתים שם. האפי יורד למחתרת, מסתתר בכל מיני מקומות, ושני הבנים, בובי ואולי, מגורשים יחד עם הנשים שלהם, האימהות של הנשים שלהם, הם מגורשים לטרזנשטט. אלזה נשארת בברלין. כן. כי היא ארית, היא מחוסנת. נשארת בבית שלה. לבד? כן. הלו. אמרנו אוצר. הבנים הצליחו לשלוח לאימם המודאגת בברלין אוצר של גלויות דואר מהגטו, מחנה הריכוז טרזנשטט. As you of course know, this is the biggest collection of letter exchange, a postcard exchange, a mail exchange between Berlin and places of deportations. And it is amazing that they have survived the time, being sent to Mutti, to Elsa. למי שטועה כיצד התירו הנאצים חלופת מכתבים מן הגטאות לעיר, נזכיר שטרזנשטט היה כולו הצגה לצלב האדום. היו בו תיאטראות וקונצרטים ומשחקי כדורגל לכאורה, אבל המצב היה מחפיר ובסוף הגיע גם ההשמדה. בינתיים אפשרו לגלויות של הבנים להגיע לברלין. טרזנשטט, the 1st of December 1943. כולן החלו במילים ליבה מוטי, אמא יקרה. ליבה מוטי, dear mother, vielen Dank für das schöne Paket, der Kaffee, that you sent us, that we are able to cook for ourselves. Elsa regularly sent packages with food, cigarettes, other things to support her family in Terezin. לא נדבר על זה שקשה מאוד להשיג את האוכל הזה שהיא משיגה, והיא מונעת את זה ממנה, את האוכל הזה. And they regularly answered, schwimmen im Bassinbad, Fußball, Kabarett, Musik, Theater sind unsere Abwechslung. That is of course something that is being written in order to pass the censor. Because of course in August 1943 Theresien was everything but that. מקום יפה אגם ון, ון זי, יש יאמרו קסום, הפתרון הרצחני שנקבע על יהודי אירופה פה בווילה בישיבה קצרה בינואר 42, חרץ גם את גורלם של בני משפחת חוצן. היה להם נופלה מנובלים. זה מקום כל כך יפה, זה פשוט מזעזע. פשוט מזעזע הדבר הזה. איפה הם ישבו? פה. ממש פה, בחדר הזה, זה החדר איפה שהתקיימה הוועידה. המלחמה נכנסת לשנתה האחרונה. תנאים בגטו טרזין הולכים ומחריפים. הבנים והקלות שולחים לאמא אלזה גלויות אחרונות, מלאות דאגה. טרזיינשטט, the 1st of September 44. Liebste Mutti, dearest mother, seid ihr gesund? Are you okay? Okay. Sorgen uns sehr um euch. We are deeply concerned about you. Schreibt bald. Please write soon. Innige Küsse. Deep kisses. Deine Lisa, your Lisa.
הגלויות הפסיקו להגיע בסוף אוקטובר 44, כשהחוצנים נשלחו אל מותם. שני הבנים נרצחו בדחאו, קלה אחת בברגן בלזן, קלה אחרת שרדה. אלזה חוצן איבדה בשואה מעשה ידי עמה, בעל, שלושה מתוך ארבעה בנים, שתי קלות ועוד בני משפחה, נכדים לא היו. המשיכה לחיות בגרמניה עם בנה הבכור אפי, שהצליח להסתתר ולשרוד עד שנת 1982 ונפטרה בגיל 95. היום מוטבעות חמש אבני נגב בכניסה לביתה הישן בברלין לזכרם של בני משפחתה. ואנחנו מהסיפור הזה לדברים של שר הביטחון גלנט, שמתייחס לפני זמן קצר לפעילות צהל נגד ההסלמה הביטחונית בכל הגזרות, וגם רומז לפעילות חשאית סמוך לגבול וגם הרחק ממנו. חיים גולדיץ', כתבנו, אתה מצטרף עם עיקרי הדברים של שר הביטחון. כן, מיכל, בעצם שר הביטחון בטקס לזכר לוחמי האצ"ל שנפלו על המערכה בזמן הקמת המדינה במלחמת העצמאות על העיר יפו, במוזיאון האצ"ל ביפו, בעצם אומר ורומז על פעילות חשאית שמתקיימת כרגע בכל הגבולות. השר גלנט אומר, פעלנו ונמשיך לפעול בכל הגזרות בפעולות גלויות וחשאיות לאורך הגבול, מעבר לגבול ואף הרחק מהגבול. כמובן שזה מרמז על מה שאנחנו רואים, המתיחות הביטחונית בשבוע שעבר, הפעילויות שהן מתוכננות וכבר לפי הרמיזות של שר הביטחון מתבצעות מעבר לים, במדינות זרות וכמובן אצל שכנינו. אנחנו מדברים על זה, יש הרבה קולות שמדברים על פעילות צבאית מתוכננת להמשך, יכול להיות שזה רמיזה לדבר הזה. בטקס השתתף גם ראש הממשלה נתניהו. אנחנו רואים את האמירה הביטחונית הזאת שאולי מכוונת לאויבינו שמשקיפים מלבנון, מירדן. אנחנו כמובן נעקוב ונראה את ההתפתחויות בהמשך. חיים, תודה רבה. עניין אחר לגמרי, החסידות הגדולה בישראל נגד טסלה. בחסידות גור קוראים להחרים את הרכב החשמלי ולא לקנות אותו בשום אופן, בגלל מערכת המולטימדיה שלו שכוללת אינטרנט שאי אפשר לנטרל ולסנן. עקיבא וייס כתבנו עם הפרטים. בריחי בבואים למזכירות ועדת הרבנים לענייני טכנולוגיה בשלייני, בחסידי גור. אם אתם חסידי גור ויש לכם מכונית טסלה חשמלית עם מולטימדיה, אתם בבעיה. בתי הכנסת של גור ברחבי הארץ פורסמה ההודעה הבאה. לתשומת לב, רכב מחברת טסלה לא ניתן לחסום כלל ואין לרוכשו או להשתמש בו כלל. ולכן מה הוראה עכשיו למי שיש לו טסלה? לא להשתמש בזה. אם יש לך מישהו כזה, תפנה אותו למזכיר אותו. אחרי המאבק נגד סלולרי עם אינטרנט, בחסידות גור, הקהילה החסידית הגדולה בארץ, הכריזו מלחמה על מכוניות הטסלה החשמליות. הבעיה, מכשיר המולטימדיה מחובר לאינטרנט שמותקן ברכב. מה החדש בגבי הטסלה? טסלה עצמה, אי אפשר לחסום אותה. בדקתם את זה? כן. אתה רוצה לחסום רכב של טסלה? כרגע לפי בדיקות, אין אפשרות לחסום אותו. תמיד הוא יצטרך לשאיר עם אינטרנט. הוא עובד בצורה שכל המולטימדיה שלו תמיד חייבת לקנות אינטרנט. מולטימדיה ברכב. לכן אין אפשרות לחסום אותה. ומה בעניין שאר סוגי המכוניות שיש בהם מולטימדיה? בחסידות רואים גם את זה בחומרה. אך לכך יש תיקון. לפי קו המידע של הוועדה בגור, יש אנשי מקצוע בודדים שינטרלו לכם את האינטרנט תמורת 200 שקלים. לגבי מכשיר מדיה לרכב, יש לשים לב שבחלק גדול מהרכבים, בעיקר החדשים, מדובר בסמארטפון פתוח לגמרי, ויש חובה לנתקו. יש בארץ שני מנתקים מומחים שיש להם את הידע לכך. הניתוק אינו בעלות שכ-200 שקלים. בינתיים, בעלי הטסלה בחסידות גור מקווים שימצא פתרון לגזרה החדשה, ולא, הם יאלצו להיפרד מהרכב החשמלי. מהיום שורת יעדים חדשים ומפתיעים לחופשה בחול, בטיסה ישירה מנתב"ג. יותר מ-10 חברות תעופה מצטרפות לתחרות על ליבו וכיסו של התייר הישראלי, ומציעות מחירים שווים והזדמנויות חדשות. שרון עידן כתבנו עם הפרטים שכדאי לדעת. נדמה שהשנה הזו תשבור שיא במספר היעדים החדשים שיופעלו מנתב"ג.
לא פחות מ-13 חברות תעופה חדשות יחלו לפעול כבר בזמן הקרוב, וחלק ביעדים מפתיעים. עם ישראל הוא מגלה עולם, הוא אוהב יעדים חדשים, אתגרים חדשים, לטוס אפילו רחוק, למצוא עולמות חדשים, מחירים. רוב המדינות כבר, אני חושב שכבר כמעט מוצו, כאילו הישראלים כבר הגיעו כמעט לכל מדינה בעולם, אבל עדיין, משנה לשנה, אנחנו עדיין מוצאים יעדים חדשים. בין החברות, וויז אייר מלטה, איסלנדר בטיסות ישירות לרייקיאביק שבאיסלנד, אנימה ווינג שתטוס לרומניה, איבריה אקספרס למדריד, אייר אסטנה לקזחסטן, פליי וואן לארמניה, טיביליסי איירווייז לגיאורגיה, קנוט שרק לתשקנט שהוא באוזבקיסטן, ורד ווינגס בטיסות לרוסיה. יש בעצם המון המון בשורות. אנחנו רואים חברות שמגדילות תדירויות, כמו אמירייטס שנכנסה עם טיסה שלישית לישראל. אנחנו רואים אפילו חברות שמשפרות בעצם את ההיצע שלהם לישראלים. רק היום גלפר הודיעו שישפרו את הקונקשנים לבנקוק, למנילה, יציעו קונקשנים קצרים וטיסות קצרות יותר למזרח. אבל הקפיצה השנה תהיה גם בתדירויות. למשל, על יעדי הסי התחרו לא פחות מ-12 חברות תעופה שיטוסו לאיטליה, 12 חברות ליוון, לבולגריה 11 חברות, לטורקיה 10, לקפריסין 9, וכך גם לספרד. ישראלים הם תמיד אוהבים לטוס ליעדים שהמלונות הם על חוף הים, ולכן אלה יעדים האטרקטיביים שאליהם אנחנו נכוון ביעדים החדשים שלנו. אם מחירים זולים מעניינים אתכם, כנראה שזה הזמן. עכשיו, ועד החופש הגדול, מתחילה עונת הטיסות הזולות באמת. תקופה הטובה ביותר לצאת לפני חופשת יולי-אוגוסט, שהיא התקופה העמוסה והיקרה ביותר בשנה, מאי ויוני. השמש זורחת, אין כמעט ימים סגרים. רוב התלמידים בספר, ולכן בעיקר זוגות או משפחות שאין להם בעיה להפסיד בית ספר, יוצאות לחופש, והמחירים יהיו זולים מיולי-אוגוסט בכ-20-30%. פסח היה השנה חלש יותר ביחס לציפיות, סיטונאים רבים נתקעו עם לא מעט מושבים, השילוב של פחות כסף פנוי, התייקרות האירו והדולר, עשו את שלהם. ייתכן ולקראת הקיץ נראה ביקוש אולי טיפה יותר נמוך ביחס למספרים של 2019 באמת בעקבות היחלשות של השקל, אבל ככלל אנחנו צופים יחסית ביקושים גבוהים. מי שרוצה גם לא להיות מושפע מהתנודתיות של השקל דולר, כדאי לו גם להזמין עכשיו, בהחלט הוא ירוויח גם חופשה, גם תאריך שהוא בוחר, גם יעד הכי טוב ובחדרים הכי טובים במלונות, כי אנחנו מרגישים שהקיץ הזה הולך להיות חזק מאוד. השאלה הגדולה, האם עודף המושבים ובהתאמה גם ירידה מסוימת של המחירים תחלחל לקיץ? אם כן, יש מי שמעריכים שנראה השנה הוזלה של כ-15% ביחס לשנה שעברה. מה שאולי גם יקזז את התחזקות הדולר המשפיעה כל כך על הטיולים של כולנו. והגענו לתחזית מזג האוויר עם שרון וקסלר. התחזית בחסות. גם באינברטר, טורנדו לוקח. בשקט. עד 50% חיסכון בצריכת החשמל. טורנדו. וויסטינג האוס, מותג מעבררי תקרה אמריקאי. וויסטינג האוס, השקט שלכם. שלום לכם וערב טוב. מגמת ההתחממות נמשכת. אמנם עיקר ההתחממות הייתה בסוף השבוע, אבל גם היום נרשמה עוד עלייה בטמפרטורות, 2-3 מעלות כמעט בכל האזורים. והמגמה הזאת תימשך גם בימים הקרובים, כך שביום השואה והגבורה יהיה חם מהרגיל עד שרבי, בעיקר בערים. אלה המקומות שבהם יהיה ככה על גבול השרב. אבל בואו נתחיל קודם כל עם מה שצפוי לנו הלילה ומחר. אנחנו מרגישים את ההתחממות גם בלילות. הטמפרטורות המינימום כבר הרבה יותר גבוהות, בערים כבר 18 עד 20 מעלות. תראו מה קורה מחר בקצרין, 31 מעלות, בצפת 26, במודיעין כבר מחר 29 מעלות. גם בירושלים, גם בתל אביב הטמפרטורות ממשיכות לעלות. דיברנו על זה שההתחממות מורגשת בעיקר בפנים הארץ. בירושלים מחר 27 מעלות, חם משמעותית מתל אביב עם 24 מעלות. באילת כבר מחר 34 מעלות. והנה התשקיף שלנו לחמשת הימים הקרובים. ההתחממות נמשכת, השיא של ההתחממות תהיה ביום רביעי. במהלך יום רביעי נתחיל להרגיש את השינוי, ושוב הוא ירגש בעיקר באזורים שבהם יהיה חם הרגיל, בעיקר בפנים הארץ ובערים. לאורך מישור חוף פחות ירגישו את השינוי, אבל במהלך יום רביעי הטמפרטורות שם יתחילו לרדת. ירידה ניכרת בטמפרטורות ביום חמישי, וביום שישי שוב מתחילה מחדש מגמת ההתחממות. עד כאן, וערב טוב. התחזית בחסות. גם באינברטר, טורנדו לוקח. בשקט. עד 50% חיסכון בצריכת החשמל. טורנדו. וויסטינג האוס, מותג מעבררי תקרה אמריקאי. וויסטינג האוס, השקט שלכם.
זהו, אנחנו סיימנו. תודה לרפאל בוסידן על התרגום לשפת הסימנים. ב-11:15, חדשות הלילה עם עקיבא נוביק, מיד אחרינו המרדף. ואנחנו נהיה כאן מחר, ערב יום הזיכרון לשואה ולגבורה, בשעה 19:00 במהדורת חדשות הערב. להתראות, ערב נעים.